ערב טוב לכולם וחג שמח. היום השיעור יהיה קצר מן הרגיל. עיקר השיעור, אחרי שהתבקשתי על ידי מספר אנשים להגיב על הסרטון שעשו שני נוצרים משיחיים ישראלים שהוציאו סרטון והשקיעו בו הרבה כסף בהפצה באינטרנט, שכמובן הוא מלא בסילופים, השיטה הרגילה של הנוצרים, אלופי השקרים, אלופי התככים והמניפולציה והזיופים מאז ומעולם, מהיום שהדת השקרית הזאת התחילה ועד היום, הם מצטיינים בדבר אחד, רק שקרים וסילופים והוצאת דברים מהקשרם. וגם שנתפסים באיזה דבר שלכאורה יש להם על מה לדבר, מנפחים את זה מעבר לכל פרופורציה אפשרית. לכן אני בקצרה, האמת זה הדבר האחרון שרציתי להתעסק בו, לבזבז את הזמן שלי על הדת הטיפשית הזאת, אבל כיוון שיש יהודים תמימים שאפשר להשיח את דעתם די בקלות לצערי הרב, אני אענה בקצרה, רשמתי לי ראשי פרקים על מה שהבנתי שהם דיברו בסרטון שלהם, ונענה על זה במהירות. כידוע, אחד הנקודות שהם מתמקדים בה בכל מחיר זה העניין הזה של העלמה. הם מביאים את הפסוק שכתוב בישעיה, הנה העלמה יולדת בן ושמו עמנואל, מתמקדים במילה הזאת עמנואל, כאילו השם הוא איתנו. והמפרשים הנוצרים הם מפרשים את הפסוק הזה כנבואה על הולדת ישוע. יהושע, מה שהם קוראים ג'יזס, ג'י-סי, הם טוענים שהפסוק הזה מדבר שהמשיח יוולד מאישה בתולה. על מה הם הסתמכו בסרטון שלהם? על תרגום ה-70. יש בתלמוד מדובר על 70 חכמים שכתבו תרגום, והקדוש ברוך הוא עזר להם שכיוונו אחד לדעתו של השני, והם לוקחים שם מילה שבאנגלית זה נקרא פרטנוס, ומתרגמים את זה, באנגלית זה נחשב בתולה, והם מתרגמים שהמילה עלמה בלשון הקודש פירושו דווקא בתולה. ואני טענתי באימות עם הכומר שהיה לי לפני כמה שנים, שעל האימות הזה הם התמקדו, שהמילה עלמה היא בחורה צעירה, לפעמים יכולה להיות בתולה, לפעמים לא בתולה, אבל על מה, כמו שכולם יודעים, מאז ומעולם, בכל הכתבים ב-2000 שנה האחרונים, כל הרבנים שכתבו במילה על מה, כולם התכוונו לנערה צעירה. בדרך כלל בזמנם נערה צעירה הייתה גם בתולה, לא כמו בימינו שהעולם התקלקל. עד לפני 2-3 דורות היה קשה מאוד למצוא נערות שפגמו לפני הנישואים, כן? לכן כשאמרו בדרך כלל על מה, תמיד רוב העלמות היו ככה, אבל לא כולם. היו גם יוצא מן הכלל. ועל סמך ההסתמכות הזאת שלהם, הם אומרים כזה דבר: אם אנחנו מתבוננים באמת בנבואה הזאת, קודם כל הנבואה הזאת היא מדברת על תקופה של המלך אחז. המלך אחז היה 600 שנה לפני שבכלל ישו נולד. 600 שנה לפני. הנביא מגיע אליו ומדבר, כתוב לפני שאני אסביר את זה, כתוב בספר משלי למד, משלי למד פסוק יט, כתוב דרך גבר בעלמה. יש פסוק כזה במשלי שלמה המלך, דרך גבר בעלמה. יש כמה פסוקים שמתארים דברים שאינם משאירים עקבות, דברים שלא משאירים עקבות, כן? מכאן מסתבר שהמילה עלמה היא אישה לא בתולה דווקא. למה דווקא בתולה? דווקא שהיא לא בתולה. כתוב למשל בבראשית פרק כ"ד פסוק י"ד, כתוב, מתואר שם תפילתו של אליעזר עבד אברהם, הוא מתפלל שהוא ימצא אישה ליצחק. לאחר מציאת רבקה אליעזר מספר על התפילה זו ללבן ולבתואל בפסוק מ"ג, שם מופיעים הדברים בגרסה שונה. בפסוק י"ד כתוב, היה הנערה אשר אומר אליה, תינה קדך ואשתה, ואמרה שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובעדה כי עשית חסד עם אדוני. שמה אליעזר מדבר על נערה. ואילו בפסוק מ"ג, כן, כתוב שם, גם פסוק מ"ד זה ממשיך, כתוב, והיה העלמה היוצאת לשאוב,
ואמרתי אליה, השקיני נא מעט מים מקדך, ואמרה אליי, גם אתה שתה וגם לגמליך אשאב, היא האישה אשר הוכיח השם לבן אדוני. פעם אחת המילה מופיעה נערה, פעם אחת כתוב על מה. עכשיו, באמת, אם זה היה אותו דבר, למה זה צריך להופיע פעמיים, פעם ככה ופעם ככה? הדרבה, שיכתבו רק על מה, ומדובר על בתולה, מה צריך לכתוב נערה? בהמשך הפרק, אנחנו חוזרים לישעיה, בישעיה ח' פסוק י' ח', כתוב ככה, הנה אנוכי והילדים אשר נתן לי השם, לאותות ולמופתים בישראל מעם השם צבאות, השוכן בהר ציון. מכאן שהעלמה מדובר, על איזה עלמה מדובר? היא אשת הנביא, הוא מדבר על אשתו, אשת הנביא, והבן שנולד לה הוא בנו של הנביא. ואם הם כבר מביאים מקורות מחזל, כמו בסרטון שהם עשו נגד האימות שהיה לי, אז הם מביאים מקורות מחזל, והם טוענים שרש"י מפרש שעלמה זה דווקא בתולה. אבל תראו דבר מאוד מעניין, לפי המקורות שהם מביאים, אם כבר הם מסתמכים על חז"ל ונהיו לרגע צדיקים, אף על פי שאין בהם גרם של יראת שמיים, לא כיפה, לא מצוות, לא שום מצווה הם קיימים, איך שהם נראים גויים גמורים, וזה פלא פלאים, למה אם ישו זה הגיבור שלהם, אז בספר מתיו פרק 5 מפסוקים 17 עד 19 שם כתוב מפורש שישו לקח את כל התלמידים שלו, כל אלה שהוא אסף אותם, עזובי הרחוב, ונתן להם דרשות. ואחד הדרשות שהוא אמר להם, אני לא בא לשנות אות אחת מהתורה. כן? לא באתי לשנות, אלא באתי למלות, להוסיף נופך על מה שכתוב. כתוב ככה, אם שמיים וארץ יתבטלו, אפילו אות אחת מהתורה לא תימחק. אפילו יוד, שזה אות הכי קטנה, אפילו קוצו של יוד, חלק מהיוד, כל מי שמפר אחד מהמצוות הקטנות של התורה, שומעים? והורה ככה לאנשים, כל אדם שיפר מצווה אחת מן התורה, אפילו הקטנה ביותר, אפילו מצווה הכי קטנה, וילמד אחרת ממה שכתוב בתורה הקדושה, לאנשים יהיה מקולל במלכות השמיים. פירוש בעברית פשוטה, אומר ישו למאמיניו, אני לא בא חס וחלילה להפר אף מצווה מהתורה, אף אחד אין לו רשות לשנות את התורה, התורה הזאת תישאר לנצח, אפילו אם שמיים וארץ יתבטלון, לא תתבטל עוד אחת מן התורה. פסוקים מפורשים בברית החדשה בספר מתיו באנגלית, פרק 5, פסוק 17. כל נוצרי שיש בו גרם של אמת, גרם, לא צריך יותר, מיד רואה שכולם נוכלים ותחמנים ושקרנים. אף נוצרי בעולם לא שומר אף מצווה מהתורה, כפי שזה מופיע בדברי התורה שבכתב ובתורה שבעל פה. כולם מחללים שבת, הם אוכלים כל מה שמתחשק להם, אין להם לא תפילין ולא ציצית, ומסתובבים ככה בפריקת עול, וממילא הם לא מקיימים אף מצווה מהתורה. אז נשאלת כאן השאלה עכשיו ככה, הוא אמר לתלמידיו, כדי להיות התלמיד שלי, כדי ללכת אחריי, אסור לשנות אות אחת מהתורה, מצווה אחת אסור לסלף מהתורה, והם באים היום ומה אומרים? התורה היא לא רלוונטית יותר, אין יותר חיוב לשמור את חוקי המצווה. אבל הוא כתב מפורש, וזה הם בעצמם כותבים בברית החדשה, שאסור לשנות אות אחת מן התורה גם אם יתבטלו שמיים וארץ. אז ממילא שמיים וארץ הרי לעולם לא יתבטלו, כי אם יתבטלו אין יותר עולם, אז אין כבר ויכוח איזה דת צודקת. מתוך 80 אלף דתות וכתות שיצאו עד היום בעקבות היהדות, הדת הכי מטופשת, ואני אומר לכם את זה, אני כמובן לא בדקתי את כל ה-80 אלף דתות וכתות, אבל בדקתי כמה מהעיקריות, בעיקר נצרות ואסלאם, אף על פי שהאסלאם בעצמו מלא בטעויות, אבל הנצרות היא פי אלף יותר מטופשת מהאסלאם, וזה פשוט לא נתפס בשכל איך אנשים עם קצת שכל נופלים במלכודת המטופשת הזאת. כל פרק וכל דף בספר הזה מלא בטעויות אנוש. אין סוף טעויות, אי אפשר כבר לספור את הטעויות.
תכף אני אמנה לכם כמה מהם בראשי פרקים, כי אין, ממש אין זמן להתמקד בזה. כל מי שרוצה לעיין טוב טוב בפרטים, יצפה באימות שלי, שהוא 3 שעות עם פרופסור נוצרי. אני, באימות הם ניסו לעשות צחוק מזה שאנחנו קראנו לו כומר. א', אני לא קראתי לו כומר, אלה שערכו את הסרטון החליטו שהוא כומר, אבל אם כבר מדברים, מה יותר גדול, כומר או פרופסור שמלמד 31 שנה נצרות באוניברסיטה הנוצרית ומלמד כמרים איך להיות כמרים? מורה לכמורה, מורה לנצרות, 31 שנה באוניברסיטה המפורסמת של הנוצרים פה במנהטן, או אחד שיכול להיות כומר מתחיל בכלל, לא יודע רבע מהו, או פרופסור לנצרות. אז הם ניסו להציג את זה כאילו שאנחנו סילפנו בזה שאנחנו קוראים לו כומר. שמחת סקנטי, אם הוא כומר או פרופסור, מה זה משנה? בין בזה פרופסור, בין בזה כומר, זה אדם שייצג את הנצרות ולא הייתה לו תשובה אחת. ודרך אגב, עד היום כבר עברו 5 שנים מאז ועוד לא מצאנו אחד שייתן תשובות לשאלות. זה הגיע כבר עד לאפיפיור הקודם, זה הגיע לכל מיני פסטורים, אחד מהם לא נותן תשובה, הם רק גיבורים בלטעון, יש לנו את התשובות, תקנה את הספרים שלנו וכל מיני סילופים, אבל באמת אמת, עוד לא מצאנו תשובה אחת לשאלות, חוץ משקרים אין שום תשובות. נחזור לעניין, אז באמת כתוב ככה, תשמעו טוב. אם כבר הם מסתמכים על חז"ל ורוצים לטעון לפי דבריו של רש"י שהוא אחד הפרשנים, רש"י לא כתב את התורה, רש"י הוא לא אחד מחז"ל שהעבירו את התורה שבעל פה ממשה רבנו ועד כתיבת התלמוד, אלא הוא פרשן, פרשן חשוב ביותר, יש המון פרשנים אחרים חשובים, והם התמקדו על מילה ברש"י כדי לנסות לטעון, אבל אף על פי שהתנ"ך מלא בראיות שהמילה אלמה זה נערה צעירה, מכל מקום הם מתעקשים, ואפילו אמר לי אחד כומר לשעבר שהתגייר ונהיה רב בירושלים, שבכנסייה הם במפורש מלמדים אותם שאף על פי שהמילה הזאת היא באמת לא בתולה, מכל מקום חייבים להשתמש במילה הזאת, כי זה מה שגורם לאנשים להשתכנע שיושקה זה המשיח. אז תראו דבר מאוד מעניין, הם מסתמכים על חז"ל, בואו רגע נראה מה באמת חז"ל אומרים על יושקה. ככה כתוב, הגמרא מביאה מעשה שהיה עם אונקולוס. אונקולוס היה בן אחותו של טיטוס, זאת אומרת טיטוס שהחריב את בית המקדש, השני היה הדוד שלו. וטיטוס אחרי שהדוד שלו נפטר, מת, אז הלך ועשה סיאנס. העלה 3 אנשים מפורסמים בסיאנס. העלה את הנשמות שלהם. אחד הביא את בלעם, שהיה נביא של הגויים בתקופת משה רבנו. הביא את הדוד שלו טיטוס, שהחריב את בית המקדש, והביא את ישו, שני גויים ויהודי, כי הרי ישו מת כיהודי. הנצרות התחילה בין 70 ל-300 שנה אחרי מותו. זאת אומרת, הוא מעולם לא התחיל דת חדשה, הוא מעולם לא אמר שהתורה בטלה, או שצריכים לשמור דת אחרת. מעולם הוא לא טען כזה דבר, כמו שאמרתי לכם בספר מתיו, פרק 5, פסוק 17-19, שם כתוב מפורש שאסור לשנות אות אחת מהתורה. אבל תראו מה כתוב בחז"ל. כתוב בחז"ל שהוא העלה את בלעם ואת טיטוס, הם אמרו לו אל תתגייר. שהעלה את ישו, אמר לו תתגייר, תדבק בעם ישראל. שומעים? תדבק בעם ישראל. שאל אותו מה העונש שקיבלת בשמיים. אמר לו, כל יום דנים אותי בצוער או תחת. בגמרא כתוב, כל המלעיג על דברי חכמים נידון בצוער או תחת. ואף על פי שהנוצרים מביאים ציטוטים מישו, שכביכול הוא הורה להם לא לשנות אות אחת מהתורה ומצווה אחת מהתורה, מכל מקום במציאות, יש בברית החדשה כמה מקורות, שלמשל באו אליו תלמידיו ואמרו לו, אנחנו רעבים, רוצים לעשות לחם, אין לנו חיטה ואנחנו רוצים לקצור. אז הוא אמר להם, היום שבת, אי אפשר לקצור. מי שקוצר שיבולים או חיטים בשבת חייב מיתה, מוות, בסקילה. מחלל שבת, מות יומת ונכרתה הנפש עם ישראל. שראה שהם לוחצים עליו, אמר להם, אני מתיר לכם לקצור שיבולים בשבת. שאלו איך זה, אמר אני אדון השבת.
במקום אחד הם כותבים שהוא אמר להם שמי שישנה אות אחת מהתורה יהיה מקולל, או מצווה אחת מהתורה יהיה מקולל במלכות השמיים. במקום אחר כתוב מפורש שהוא התיר לתלמידים שלו לחלל שבת. אתם ראיתם אי פעם בהיסטוריה רב באלפיים שנה האחרונות, רב אורתודוקסי, אפילו הנחות ביותר, אפילו אחד שעשה פשעים, ראיתם מישהו שיתיר במפורש לתלמידים לקצור חיטים בשבת, לחלל שבת, שזה איסור דאורייתא ללא שום עוררין? אלא רואים שכל הסיפורים שהם מביאים שם, אין להם שום אחיזה במציאות, לא לטוב ולא לרע. כי הרי אף אחד מהם מעולם לא ראה את קלסתר פניו. אף אחד לא ראה איך הוא נראה, אף אחד לא יודע באמת מי הוא היה. אפילו אם הוא היה, הם לא יכולים לדעת בוודאות. מסתמכים על קטע קצר שבתלמוד שמדובר עליו, הם בעצמם אין להם שום ראיות ממנו. גם אני יכול לספר על הסבא של הסבא של הסבא שלי שעשה כל מיני דברים וכו'. האם יש לדבר ראיות? כמובן שלא. נמשיך הלאה, תראו מה כתוב. כתוב בספר דברים פרק י"ג פסוק א', כתוב ככה: את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו תשמרו לעשות. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. שומעים? אסור להוסיף מילה על דברי התורה, ואסור למחוק אות אחת מהתורה. מי שמחק מילה אחת מהתורה פסל אותה, אין בה קדושה יותר. ידוע שישו ביטל כמה מהמצוות המעשיות, כמו שנתתי לכם דוגמה אחת, אבל יש לזה עוד כמה דוגמאות. והיום הנוצרים שממשיכים כביכול אחריו לא שומרים אף מצווה, כמו שאמרתי קודם. הנוצרים שראו שהם באמת לא שומרים שבת, איך זה שנעלמה לנו השבת? הרי מתי הם הפסיקו לשמור שבת? בהתחלה הם עוד שמרו שבת ועשו ברית מילה. שראו שהקט המטופשת שלהם לא מתקדמת לאף כיוון, אז הם החליטו שאין להם עתיד, אלא אם כן הם ישכנעו את הרומאים, שלא הייתה להם דת, שהרומאים הצטרפו אליהם. אבל הרומאים האמינו בשלמות הגוף, ואמרו מה פתאום לחתוך חתיכה מהגוף, לא מסכימים, ומה פתאום יום בשבוע חופש, צריכים לעבוד שבעה ימים בשבוע. עשו איתם הסכם, אמרו אנחנו נבטל את שני הדינים האלה ואתם תצטרפו לנצרות. וככה פתאום הנצרות נהייתה דת מפורסמת שהצטרפו אליה מיליוני רומאים. אבל דבר מאוד מעניין, תשמעו טוב, ישו עקר חלק, כמו שאמרתי לכם, מהמצוות המעשיות. ברגע שהוא עקר מצווה אחת מעשית, מיד הוא הפך לנביא שקר. כי התורה הזהירה אותנו, כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, ונתן אליך אות או מופת, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלכה אחרי אלוהים אחרים. בא ואומר לך, יש עכשיו שוני בדת, צריכים ללכת לכיוון אחר. מסלף מילה אחת מהתורה. שומעים? ונעבדם. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא או אל חולם החלום ההוא, כי מנסה השם אתכם. אני עושה לכם ניסיון, אל תיפלו בפח. לדעת האישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. אחרי השם אלוקיכם תלכו ואותו תיראו, ואת מצוותיו תשמורו ובקולו תשמעו, ואותו תעבודו ובו תדבקון. הם טוענים, תשמעו דבר אחד, הם אומרים ככה, השניים האלה, הליצים, בסרטון הם טוענים שאני אמרתי שהם טוענים שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו ובחר בהם. ואם אתם זוכרים, באימות אני הראיתי לכומר שם, וגם בהרצאות אחרות שכבר דיברנו בנושא, שנבואה אחת הנצרות ניסתה לתת בפומבי והוכחה כשקר. מה? שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש. אחרי חורבן בית המקדש השני היה להם צ'אנס ראשון, צ'אנס שני, ממילא הם כבר לא יחזרו לארץ הקודש. דבר מאוד מעניין, בגלל שמי שכתב את זה, זה אחד בשם קריסוסטומוס, שהוא היה מראשי האפיפיורים, מראשוני האפיפיורים של הנצרות,
והנה שהיהודים חזרו לפני 120 שנה לארץ והמוניהם, שאלו את הנוצרים, איך אתם מסבירים את זה שאתם תמיד טענתם ככה בכזה ביטחון שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש? הוותיקן ענה, הכנסייה הנוצרית, הוותיקן דיינו, We do not recognize the state of Israel. אנחנו לא מכירים במדינת ישראל. מה שייך מדינת ישראל לזה שהם טענו שיהודים, מי בכלל חלם על מדינה עכשיו? מדובר פה על לפני 1800 שנה שהאפיפיור הזה אמר את זה, שהיהודים לא יחזרו לארץ אחרי חורבן בית שני. אז אני, מה שאני אמרתי, הם טענו בסרטון שהנוצרים מעולם לא טענו כזה דבר. בורים ועמי ארצות, אפילו את הדת שלהם הם לא מכירים. בכלל זה שאלה איך אדם ישראלי מרוקאי וישראלי אשכנזי, שהסבות שלהם מסכנים מתהפכים בקברם, שיצאו מהם כאלו אורסי דת, מסיתים לעבודה זרה. כתוב בתורה אחד מתרי"ג המצוות שמי שמסית לעבודה זרה, עונשו מוות. וכל מי שהולך אחריו גם כן עונשו מוות. זה פסוקים מפורשים, תסתכלו ברמב״ם בפירוש תרי"ג מצוות בחלק א' במשנה תורה ביד החזקה. יש אחד מהמצוות, זה מסית לעבודה זרה. מי שמסית לעבודה זרה חייב מוות. ממילא השניים האלה על פי דיני התורה מסיתים לעבודה זרה, כי הנצרות היא דת של עבודה זרה. הם מחלקים את הקדוש ברוך הוא לשלושה רשויות, זה מה שהם אומרים, the father, the son and the holy spirit, מחלקים את זה. אמנם יש ביניהם ויכוחים גדולים, יש פלגים בכנסיות, חלק מאמינים שיושקה זה המשיח, חלק מאמינים שהוא son of god, בין האלוקים, כל מיני שטויות שהמציאו והבלים, והם מתווכחים ביניהם כבר 2000 שנה, אבל מקור יש לזה, והשניים האלה צריכים קצת אולי ללמוד קצת יותר את השטויות שלהם לעומק, שלא ידברו יותר שטויות ויבזבזו לנו את הזמן. הנצרות נתנה נבואה שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש. מי שכתב את זה בזמנו זה היה כריסוסטומוס, והוכח כשקר. בקוראן למשל אין אף נבואה, מוחמד ידע שהוא לא נביא. המוסלמים קוראים לו הנביא מוחמד, אבל לא נתן מעולם נבואה. ממילא הוא ידע את המגבלות שלו. הנוצרים ימרו בנבואה אחת והתברר כשקר. ממילא יש פסוקים בתנ״ך שמבטיחים לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא לא יחליף אותם לעולם באומה אחרת. ומה שטוענים הערבים ומה שטוענים הנוצרים, שכביכול היהודים איבדו את הזכות שהייתה להם, זה שקר, כי כתוב מפורש, אף על פי בהיותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, לעולם אני לא אחלה את עם ישראל, לאפר בריתי איתם, לעולם אני לא אשבור את הברית שקראתי עם עם ישראל, לעולם. אמנם עונשים קיבלנו בלי סוף על העבירות, זה כן, אי אפשר להכחיש את זה, אבל שהשם יחליף אותנו בעם אחר, או שיגזור עלינו שלא נשוב לארץ הקודש, וכל השקרים שהם ממציאים, לעולם לא היה ולא נברא. אתן לכם עוד כמה דוגמאות ונמשיך הלאה. לפי הנצרות מספיקה האמונה בישו כדי לכפר על כל החטאים. מספיק שאתה אומר שאתה מאמין בו, אתה מתנקה מכל העבירות שלך. אבל בתורה, שהוא בעצמו אמר שאסור לשנות משם מילה אחת, כתוב מפורש איש בחטאו יומת. אף אחד לא יכול למות בשביל מישהו אחר. מי שחייב מיתה הוא ימות. אבא לא ימות עבור הבן, ובן לא ימות עבור האב, והרב לא ימות עבור תלמידו. ממילא לכל ההמצאה הטיפשית הזאת, זה דרך לעקוף את כל חוקי התורה, בשנייה לבטל את כולם. ישו סובל בשבילך אחי, אל תדאג. הוא לוקח על עצמו את כל העבירות, כתפיים רחבות יש לו לקחת על עצמו 2 מיליארד נוצרים שעוברים עבירות כל דקה, כן, בעולם. הוא כבר סוחב על עצמו 2000 שנה עבירות של כל כך הרבה מיליארדים, מעניין איך הכתפיים האלה עוד עומדות. ואת עצמו הוא לא יכל להציל, התחנן לרומאים, אמר אלי אלי למה עזבתני, התחנן לרומאים שרחמו עליו שלא יארגו אותו. שמעו תכף טוב איך זה, הוא אומר ככה, תראו, לפי הנצרות מספיקה האמונה בישו כדי לחפר על כל החטאים. מי שאינו מאמין בישו לפי דעתם יגיע לגיהנום. לפי היגיון מטורף ושקרי זה, הנוצרים האכזרים שטבחו יהודים בעינויי תופת ועינו אותם יותר מכל דת אחרת בהיסטוריה, אפילו המוסלמים שבאכזריותם רוצחים ואונסים היום בכל פינה בעולם אנשים,
ומציקים לעם ישראל בלי סוף, לא יינו אותנו אפילו אחוז ממה שהנוצרים הרגו ויינו אותנו עד היום. ואלה שני הישראלים האלה, שאחד מהם עם מוצא אירופאי, שכנראה הסבא שלו, מי יודע מה הוא עבר על ידי אותם נוצרים בעבר, הסבות שלו, כן? והוא היום הולך ומתנצר ומסית יהודים אחרים לעזוב את דת האמת ולהיכנס לדת השקר. אז תשמעו מה כתוב כאן. לפי ההיגיון הזה, הנוצרים האכזריים שטבחו יהודים בלי סוף והרגו מיליונים בעינויי מוות, קראו לאנשים את הגוף לשניים, פירקו עמודי שדרה, פתחו לנשים בהיריון את הבטן והוציאו להם את התינוקות חיים, ועוד כהנה וכהנה, הם יגיעו לגן עדן, והיהודים כגון הרמב״ם ורבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא, כולם יגיעו לגיהנום או החפץ חיים, שומעים? לפי ההיגיון שלהם, כל אלה שרצחו ילדים, כגון חלק מהנאצים שברעיונות מודיעים שמאמינים בישו, זאת אומרת חלק מהנאצים שהרגו מאות אלפי יהודים, ילדים חפים מפשע, הם מגיעים לגן עדן בגלל שמאמינים באותו אגדה באלף, והם יגיעו לגן עדן. אבל הצדיקים הכי גדולים שהיו בהיסטוריה, שלמדו כל חיים תורה והקפידו על כל חוקי התורה, הם אין להם סיכוי להגיע לגן עדן. אתם מבינים מה זה דת שקרית? איזה חוסר היגיון יש כאן? אפילו אדם בלי קשר ליהדות שישמע כזה דבר צריך לגחך, להתגלגל על הרצפה מצחוק מהשטויות שהם ממציאים. עכשיו אמרתי לכם, אם הם כבר מביאים בסרטון שעשו נגדיר מקורות מחזל, למה הם לא הביאו את המקור בחזל שישו נידון בצוהר או תחת, שמענים אותו יום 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 על זה שסתר את דברי חכמים? הרי במקום אחד בברית החדשה כתוב אסור לא לציית לדברי החכמים, כי החכמים יושבים על כיסאו של משה רבנו, זה כתוב במקום אחד. מצד שני הוא בעצמו עקר את חוקי התורה וביטל הוראות של חכמים. אז מצד במקום אחד הוא אומר אל תאמינו לי בגלל שאני עושה ניסים, במקום אחר שאלו אותו איך נדע שאתה הוא באמת, אמר בגלל שאתם רואים שאני עושה ניסים. פעם אחת אומר אל תאמינו לי בגלל שאני עושה ניסים, פעם אחת אומר, שאלו אותו איך נדע שזה באמת אתה אמת, אמר להם בגלל שאני עושה ניסים. אבל בתורה כתוב מפורש שאם בא נביא ואומר נבואה אסור להגיד לו תעשה ניסים, כי הניסים לא מעלים ולא מורידים. החרטומים שהיו רשעים גדולים, חרטומים של פרעה, זרקו את המקל ונהפך לנחש. מה זה אומר, שהם אנשים צדיקים או שהם הבנים של אלוקים, או שהם אחד מהם הוא משיח בזה שהם יכלו להפוך מקל לנחש? ניסים לא מוכיחים שום דבר, והתורה בעצמה הראתה לנו שאנשים הכי רשעים עשו ניסים. וגם בלעם שהיה רשע גדול היה לו כוחות יותר מאדם רגיל. אז רואים בתורה שהדבר הזה אפשרי, לכן זה לא ראיה לכלום. עכשיו אני אתן עוד כמה דוגמאות על חלק מהדברים שהם דיברו, אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות ובזה נעבור הלאה. אז קודם כל נסכם רק את העניין הזה שהם מתעקשים עליו, על עמנואל. מספיק עם השקר הזה, מספיק לבלבל את האנשים. הנבואה שנתן הנביא ישעיה בתקופת אחז זה 600 שנה לפני שבכלל ישו נולד, וגם הנבואה הזאת קרתה בימיהם, לכן לסלף את זה כיוון שאנשים לא יודעים את הסדר הכרונולוגי בהיסטוריה זה שום דבר חוץ ממניפולציה עלובה. אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות. כתוב בנביא ישעיה נ"ב ונ"ג, כתוב ככה, הם מביאים כביכול הנוצרים ראיה למשיח שלהם, ככה הם מביאים מהפסוקים שם, ושם כתוב בפסוק י' יראה זרע יאריך ימים וישו לא היה לו ילדים. אז הם מנסים עכשיו לעשות כל מיני מניפולציות ולטעון שזרע זה לא באמת ילדים, אבל בכל המקומות שכתוב מזרע מתכוונים לזרע. זרע, מה זה זרע? זרע דוד המלך, צריך שהמשיח יהיה מזרעו של דוד, דוד משיח בן דוד כתוב, נכון? אז ככה מפורש כתוב. כתוב דבר נוסף, תראו, כתוב ככה, תראו, התיאולוג הנוצרי מרטין לותר, אולי על שמו נקרא מרטין לותר קינג גם כן, לפני 500 שנה
הוא ייסד את הפרוטסטנטיות. הפרוטסטנטים והקתולים, יש ביניהם חילוקי דעות רציניים. הוא תרגם את התנ"ך לגרמנית והתנצל. הוא כתב שאי אפשר לתרגם מלשון הקודש, שזה העברית הקדומה, לשפות זרות. וכתבי הקודש שייכים רק בלשון הקודש. ממילא, כשפותחים את התורה בכל מקום בעולם, יש את אותה תורה בכל העולם. לעולם לא איבדנו את המסורה. ממשה רבנו ועד היום, יש לנו בדיוק את אותה מסורה. התורה שאתם קוראים היום בכל העולם היא אותה תורה. אף פעם לא נמצא בעולם תורה שונה, עם שמות אחרים, תאריכים אחרים. כל הטענות המטופשות של המוסלמים שהיהודים סילפו את התורה והחליפו את ישמעאל ויצחק, שבאמת בעקדה זה היה ישמעאל, כל מה שצריך זה גרם של שכל, שכל של דג, קטנצ'יק, כדי מיד להבין שהמוסלמים אפילו לא מבינים מה הם אומרים. כמובן גם הנוצרים טוענים טענות דומות. אם היהודים היו מסלפים בדור שלא היה אינטרנט ולא היה טלפון ולא היה דרך לתקשר מכל קצוות תבל, אנשים חיו במדינות שונות, לא ידעו זה על זה, איך פתאום כל היהודים בעולם קמו יום אחד וכולם שינו את התורה, החליפו מישמעאל ליצחק? כולם ידעו לעשות את זה בלי קשר ביניהם? מה, נפלה נבואה על מיליוני יהודים, קחו את התורה ותחליפו עכשיו? אז ודאי שזה לא שייך. אם היה יהודי אחד משנה את התורה, היה לנו כבר היום אלפי גרסאות כמו אותו נוסח. אבל במציאות, התורה אותה תורה בכל העולם. תלמוד אותו תלמוד בכל העולם. ספר תהילים אותו תהילים בכל העולם, כבר 3,000 שנה. מגילת אסתר, 2,400 שנה, בכל העולם, אותה מגילת אסתר. זאת אומרת, רואים שהכתבים היחידים שנשמרו במקוריותם זה כתבי הקודש היהודים. לקוראן מאות גרסאות שונות. כבר בתקופת מוחמד בחייו, 4 נשים היו לו, כל אחד היה לקוראן שונה. והיום יש לך בלי סוף קוראנים שונים, נוסחים שונים, שינויים שעברו במכוונה, אלתרו, שינו. הברית החדשה, שאותם שני ליצנים זוגדים לה כל כך, כמה גרסאות יש לה? מי יודע? היום, תבדקו באינטרנט, מעל 200,000 גרסאות. מעל 200,000 גרסאות. אני אומר, דת שניתנה על ידי בורא עולם, כמו שהם טוענים בשקריהם, אני טוען טענה פשוטה מאוד. גם אם בורא עולם באמת נתן את הנצרות, כמו שהם טוענים, וכמובן שלא, גם אם היה נותן, זה עבד מן העולם. אין את זה. אין את זה. זהו, יש עכשיו 200,000 זיופים. תמצא איזה מהם היה המקורי. לעולם לא תדע. ממילא, בכלל, כל הוויכוח הוא מיותר. שני דברים אני טוען, ובזה נגמר כל הוויכוח. זה לא משנה, הם יכולים להתווכח על הפירושים של הפסוקים מעכשיו עד עוד שנה. טענה אחת, אין את הספר המקורי שעל פיו התחילה הנצרות. הוא עבד מן העולם. טענה ראשונה. טענה שנייה, על פי ישו, הגיבור של הנוצרים, בין בהוא משיח, בין בהוא בן האלוקים, בין בהוא לא יודע מה, כן? כל הנוצרים חייבים לשמור את כל חוקי התורה. כמו שאמרתי לכם, זה כתוב בספר מתתיהו, מתי 5, פרק 5, פסוקים 17-19. כל אחד יפתח ויחפש באינטרנט, בכל שפה שהיא, ותראו ששם ישו מזהיר שאסור לסלף אות אחת מהתורה או מצווה אחת מהתורה, וכולם חייבים לקיים את כל חוקי התורה, ובמציאות, על פי הברית החדשה, הוא בעצמו פסל ושינה כל מיני חוקים שכתובים בתורה, והתיר לעשות עבירות שהעונש עליהם עונש מוות. לדוגמה, בתורה כתוב שצלופחד קושש עצים, אסף עצים, עשה ערימה, משה קלה אותו בכלא, שאלו את הקדוש ברוך הוא מה לעשות, אמר להוציא אותו להורג. באו תלמידיו של ישו אליו, התיר להם לעשות פעולה יותר חמורה, לקצוץ. לקצוץ ממש חיטים בשבת. ואמר להם, אני אדון השבת. למה משה לא אמר, אני אדון השבת, אני מרשה לכם לחלל? כי כל אדם ירא שמיים אמיתי, אפילו בימינו, רבנים של דורנו, קל וחומר לפני 2,000 שנה, כן?
מי יתיר לתלמיד, מולך אני מתיר לך ללכת לקצוץ דשא או חיטים בשבת? זה איסור סקילה. מי יש לו? הרי כתוב מפורש בתורה שאסור לשנות עוד אחד מהתורה. וישו עצמו, הם בעצמם טוענים שהוא אמר כזאת טענה. אז איך אחד מהם לא שומר מצווה אחת מהתורה? כל מי שמעוניין להיות נוצרי, אין לו מוח בקודקודו, פשוט מאוד. כי הרי אתה רואה שזה שהם טוענים שהוא הדמות העיקרית בנצרות, אמר לך להיות יהודי חרדי. נגמר הוויכוח, אז מה אתם מתווכחים בכלל? אותם שניים הליצנים האלה שעומדים בווידאו בלי כיפה, לבושים כמו גויים, מתנסחים כמו גויים, חיים כמו גויים גמורים, גם אני מוכן להמר שהם גם אוכלים טרף, על פי התנהגותם זה די ברור. הם, לפני שמטיפים ועושים סרטונים, קודם כל שיתחילו לשמור את כל המצוות ויתחילו לשמוע בקולו של ישו. אחרי זה נתחיל להתאמת. בינתיים תקיימו את מה שכתוב בברית החדשה. לפני שאתם מטיפים לאחרים, מהי האמת? עוד כמה דברים נוסיף על הדרך. תשמעו טוב, מי שימציא את הסיפור על המוות של יושקה, לא היה בקי בחוקי ישראל. זה שכתב את הברית החדשה, את האבנגליונים, מתיו, מרק, ג'ון, לוק, כל הספרים האלה, היה בור ועם הארץ גמור, ברמה של ילד יהודי בישיבה, בגנון, בן 5, לא יותר. מה הראיה? כל ילד היום בבית ספר יסודי, בישיבה, יודע כמה דברים, בואו נראה מה. דבר ראשון, הם כתבו שהביאו את ישו למשפט, בערב פסח, ערב פסח, ככה כתוב בברית החדשה, לבית הכהן הגדול, ובלילה אחד יצא דינו למות, גזרו עליו הסנהדרין מוות, הסנהדרין צריכים לגזור מוות. למחרת כבר צלבוהו. מה שלא ידעו אותם פלגמטים, שעל פי היהדות סנהדרין לא מוציאים להורג מיד, אלא נותנים חודש בזמן המשפט, עוד לפני שגוזרים את הדין, שומעים עדויות, שומעים, הכל בסדר. נותנים חודש ימים שיבוא מישהו ויעיד עדות אם יש לו זכות על אותו אדם. ועוד שמעולם לא הוציאו להורג אדם ביום טוב. זה נגד הדין. לכן זה שכתב את הנצרות, הנוכל הזה, זה שכתב את הקטע הזה, אם היה לו ידע של ילד בן 5 בישיבה, הילדים הקטנים עם הציציות והכיפות, עם האברמי עליהם, ככה שכתוב, אם היה לו כזה ידע, אז אחד כזה לא היה טועה כאלה טעויות של אנשים עם פיגור שכלי. לא היה טועה כאלה טעויות. שמה כתוב שהרגו אותו, הוציאו אותו להורג ביום טוב. ממתי מוציאים אדם להורג ביום טוב? ולא רק זה גם, או בשבת. מה, מותר להוציא בשבת להורג? ולא רק זה, צליבה זה לא הדרך להוצאה להורג על ידי בית דין של יהודים. יש סקילה, שריפה, הרג וחנק, מעולם לא נצלב יהודי. גם מי שסקלו אותו ותולים אותו על העץ, מורידים את הגופה שלו לקראת ערב, כדי שלא תלין נבלתו על העץ, כמו שכתוב בתורה. מעולם לא צבלו יהודים עם יהודים מסמרים לחתיכת עץ בצורה של צלב. זה עוד שטות שהם כתבו שם. ולא רק זה, לפי דבריהם, שומעים, הוא נהרג בערב שבת, יום שישי בלילה, שזה שבת, שזה ערב פסח, ליל הסדר. שומעים? וקוראים אותו יום שישי הטוב, Good Friday. עכשיו הבנתם איפה בא הביטוי המטופש הזה, Good Friday? אז תראו לכם איזה בורות, והשני ליצנים האלה מטיפים לעולם ועושים צחוק מרבנים, כולל אנוכי בתוכם, שאולי בעוד 100 שנה הם יגיעו לאחוז ממה שאנחנו כבר שכחנו, כן? כל הרבנים שהם הזכירו בו בסרטון שלהם, והם באים להטיף לעולם בזמן שהם נחשבים כבורים ועמי ארצות לפי כל אמות המידה בכלל. שומעים? ודבר נוסף, כתוב בברית החדשה שפילטוס הרג את ישו, וגם הרג הרבה יהודים בגליל. הוא מתואר כשבא לירושלים לחוג את חג הפסח, קראו לו ברוך הבא בן דוד. אם כן, איך ייתכן שכעבור שבוע הסגירו אותו לרומאים, כמו שהם טוענים?
הרי כולם שהוא בא לירושלים, לפי מה שהם טוענים, כולם אמרו לו, ברוך הבא יושקה, התגעגענו אליך, ברוך הבא בן דוד, עשו לו כבוד של מלכים, לפי הסיפור, אחרי שבוע הסגירו אותו לרומאים, כן? מדוע היו צריכים החכמים לשחד את יהודה איש קריות ב-30 שקל כסף שיסגירו ליהודים? הרי כולם ידעו איפה הוא, לפי הסיפור שלהם. הסיפור מטופש, אין לו שום היגיון. ולא רק זה, תשמעו טוב עכשיו. כמו שאמרנו, בברית החדשה עצמה אין אפילו נבואה אחת. בכל הארבעה אבנגליונים או באקטס אין שום נבואה. הנבואה היחידה שהם נתנו לפני בערך 1800 שנה, כריסטומוס, אחד מאבות הכנסייה, העיז לנבא. העם היהודי לעולם לא יחזור לירושלים. הוא העז לאמר ולנבא זאת בזמנו, כאשר ראה את עמנו גולה, סובל ומושפל. כיום עם חזרתנו לירושלים, גם הנבואה במרכאות היחידה הזאת הופרכה ונופצה לרסיסים. שומעים? לא סתם הוותיקן נלחם בחירוף נפש שירושלים לא תהפך לבירת מדינת ישראל. למרות שזה לא משנה שום דבר, כי אפילו אם לא תהיה מדינת ישראל, או לא הייתה מדינת ישראל, יהודים חזרו לארץ הקודש. וזה מה שהוא כתב, שלא יקרה כזה דבר. דבר נוסף, דת שהיא אמת, היא לא צריכה לענות מיליוני אנשים בעינויי תופת כדי לאלץ אותם להצטרף לדת הזאת. המוסלמים והנוצרים שהדתות שלהם הם שקר גמור, ולא רק שקר, שקר מאוד מאוד מטופש, למי שקצת ילמד את זה יראה איזה דברים מגוחכים יש שם. מעולם, מתחילת הדת השקרית שלהם ועד היום, כל דור ודור תפסו אנשים ובכוח הזרוע והחרב ועינויי מוות אילצו אותם להתנצר או להתאסלם. הדת היחידה שמעולם לא עינתה אדם אחד כדי שיהיה יהודי. לא רק זה, שבאים גויים להתגייר, שולחים אותם, אומרים תבוא עוד שנתיים. מעולם לא קיבלו בזרועות פתוחות אף אחד מהעמים. גויים שמתחננים להתגייר, אפילו חלקם צדיקים, ואנחנו מתעסקים בגיורים, אז אני אומר לכם את זה גם מניסיון של שנים רבות, הולכים וחוזרים עד שרובם מתייאשים מקושי הגיור, כיוון שרובם לא מתקבלים. אם אנחנו כביכול היינו דת שקר, גם כן היינו מיסיונרים, כי מיסיונרים מחפים על השקר שלהם בזה שרצים לקפות על אנשים בכל דרך שהיא. אמנם הנצרות החליפה את השיטה שלה מעינויים פיזיים ומרציחות למניפולציה ושקרים, יש להם מיליארדים של דולרים, לדוגמה שני הליצנים האלה השקיעו הון של כסף כדי שהסרטון המטופש הזה שהם עשו על האימות שלי עם הכומר יגיע לכל פינה בעולם. ואני יכולתי להגיב להם למחרת, רק לא רציתי להתייחס לכל אדם, כי כל יום באים לי עשרה כאלה. כל יום באים לי עשרה נוצרים ולפעמים גם מוסלמים, בוא נעשה אימות. מה, כל פעם צריך לתת את התורה מחדש? תאר לך שכל יום יבוא למשה רבנו, תראה, נכון שנתת אתמול את התורה, ואנחנו רוצים גם היום מעמד הר סיני, וגם עוד שבוע, וגם עוד חודש. אז כל פעם שמישהו יטען תוכיח שאתה יודע לנגן חליל, אז החלילן יתחיל לנגן? מספיק שראו כל העולם את האימות, שבעה כמרים עזבו את הכנסיות, ביניהם כומר אחד מאוקראינה שהיו לו 5,000 נזירים, שכל החיים שלו למד נצרות. הוא יודע הרבה יותר משני הליצנים האלה, שומעים שאת השם שלהם בקושי הם יודעים, והם באים להטיף לעולם שהם יודעים יותר מהחכמים, והם כבר מבינים וכו'. אז תקשיבו לי טוב טוב טוב, תשמעו טוב. אומר ככה, ניתן לכם כמה דוגמאות למשיחי שקר. הוא לא המשיח שקר היחיד. אחד, ישוע מנצרת, שבתאי צבי מיזמיר, יעקב פרנק מפולין, יצחק עובדיה המכונה אבו איסה מפרס, צבי הירש מדמבואר, יוסף בן צור ממרוקו, אולי המרוקאי הזה זה אחד הצאצאים שלו, מי יודע, מרדכי מוכיח מפראג,
צדוק מליטה, ליבה לפרוסטיק ממורביה, שוקרי בוחיאל מתימן. שומעים? יש לנו רשימה שלמה של יושקלה. זה לא היחיד. תראו כמה כאלה יש. בטח הרשימה היא עוד ארוכה מאוד. תשמעו טוב. כותב הרמב״ם בהלכות מלכים, קטע שהושמד מהפחד מהנוצרים. בצנזורה השמיטו את זה, כי הנוצרים היו אז רוצחים ואונסים, כן? כבר נתנבא בו דניאל על יושקה. דניאל היה מאות שנה לפני יושקה, כן? הוא כבר כתב עליו נבואה, תשמעו טוב. ובני פריצי עמך ינסרו לעמיד חזול ונכשלו. זה דניאל י' פסוק י' וכי יש מכשול גדול מזה, כותב הרמב״ם, שכל הנביאים דיברו שהמשיח יגאל את ישראל. ויושיעו, כל הנביאים, מבלי יוצא מן הכלל, כתבו אותן נבואות. שאחד התנאים העיקריים שהמשיח יגאל את כל עם ישראל, יקבץ את כל הגלויות, יבנה את בית המקדש, והוא לא רק שלא קיבץ את ישראל, לא רק שלא גאל את עם ישראל, לא רק זה, את עצמו הוא לא יכל להציל. הרגו אותו עלובים, הרגו אותו, התחנן על חייו כמו מסכן, שירחמו עליו, וגם צעק, אלי, אלי, למה עזבתני? על עצמו הוא לא יכול היה להציל. אחד כזה יציל את העולם, ויקבץ נדחם, ויחזק המצוות, וזה, שימו לב, הוא כותב הרמב״ם, גרם לאבד את ישראל בחרב, בגללו כמה יהודים נרצחו עד היום. כמה מיליוני יהודים דמם נשפך בגלל הדת השקרי הזאת שהתחילה מכל התרגילים שהוא עשה. ולפזר את שאריתם ולהשפילם ולהטעות את רוב העולם לעבוד מבלעדי השם, לעבוד מישהו אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. את הקטע הזה הורידו מהרמב״ם, מהפחד. היום יש את זה. אין צנזורה היום, ברוך השם. שומעים? בואו ניתן לכם קצת רקע. הימים הם ימי בית המקדש השני, תקופת השלטון הרומאי בארץ ישראל. העם חש מושפל, פגוע, יש גזרות קשות, זלזול חמור של העם הרומאי בעם היהודי. עיקר העם מזדהה עם הפרושים, חכמי התורה, שהם מעבירי התורה שבעל פה והתורה שבכתב. היו עוד כמה כתות אז שנקרא איסיים, צדוקים ובייטוסים. שיררו על כל מיני גזרות חז"ל ותורה שבעל פה וכו', או על דרשות של פסוקים. סיפור חייו של יושקה. באותה תקופה חיו בנצרת גבר ואישה יהודים אשר באו בברית אירוסין. אירוסין של אז זה כמו חתונה עם חופה וקידושין של היום. ושמם יוסף ומרים. המנהג בזמנם היה כידוע לקדש תחילה בטבעת ולהיכנס לחופה, זה מה שעושים היום. ולאחר תקופת מה, מאז הקידושין בטבעת, אז הם עוברים לגור ביחד ומתייחדים ומקיימים יחסים בפעם הראשונה. אותה מרים שהתחתנה על ידי טבעת וחופה, שהיא אשת איש לכל דבר, התעברה לגוי בשם פנדירה. הכל החכמים ידעו, תשמעו טוב. ומהיריון זה נולד יושקה. הנוצרים מתעצבנים כשהם שומעים את זה, אבל האמת כואבת, אין מה לעשות. שומעים? הרי הנוצרים ניסו להחביא את השם הזה של פנדירה, שזה אבא האמיתי של יושקה. אבל לא רק זה, תשמעו טוב, להכחיש שהאימא התעברה בזמן שבעלה לא היה בעיר, זה הם לא יכלו, כי כולם ראו שהבעלה לא נמצא, אז איך התעברת? אז המציאו את השקר המטופש הזה שהתעברה בחלום מהקדוש ברוך הוא חס ושלום מרוח הקודש. ואני שואל שאלה פשוטה, שמשה והקדוש ברוך הוא דיברו, שהקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבנו ללכת למצרים להוציא את עם ישראל מהעבדות לחירות, משה אמר והם לא ישמעו לי ולא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי ולא יאמינו לי, הקדוש ברוך הוא ענה לו אתה צודק, אני אביא אותך וידבר איתך לעיני כל העם מסביב להר הזה, תעבדון את האלוקים. וכל העם ישמע בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. הקדוש ברוך הוא כבר אמר למשה, בטח שלא יאמינו לך, מה הם טיפשים? רק טיפש מאמין לסיפורי סבתא שהם מספרים לך שזה אישה
שהתעברה ממישהו לא ידוע, מספרת סיפורים כדי להציל את חייה מעונש מוות. מי יאמין לכזה דבר? לכן, כדי להתחיל דת, אני אביא אותך ואני אדבר איתך לאוזני כל העם. אחרי שכל העם יראה שאני מדבר איתך וממנה אותך לנביא, גם בך יאמינו לעולם. מה קרה לקדוש ברוך הוא? הוא עשה הכל הפוך ממה שהוא כתב בתורה. בתורה הוא אמר, כדי שהדת יתפס חזק, חייבים כולם לשמוע שאני נותן לך את הספר, את התורה ואת החוקים, ושאני מדבר איתך לעיני כולם. איך פתאום הוא בא לאישה, שומעים? ועיבר אותה בחלום, שהיא אשת איש בכלל, שבתורה כתוב שמי שנוגע באצבע של אשת איש, אוי לו ואוי מעונשו, כן? והאדם שעשה עבירה עם אשת איש, זה עונש מוות לו ועונש מוות לאישה. אחרי שהשם הטיף לנו בתורה שצריכים להתרחק מאישה נשואה, יותר ממה שמתרחקים מאש, פתאום הלך הקדוש ברוך הוא לעבר אישה נשואה ולהביא לילד ממזר לעולם? מי הוא זה ואיזה הוא שיאמין לשטות כזו מטופשת? חסר אבקות בעולם שאפשר להתחיל מהם דת? דווקא צריכים ללכת לאישה נשואה? ולא רק זה, גם המוסלמים גם יש להם טענה שאלוקים בא למוחמד out of nowhere במדבר, ואין אף עד לסיפור. למה כל הדתות השקריות כולם התחילו מסיפור של אדם אחד ללא עדים? כי בתורה יש הבטחה, לעולם אני לא אתן שתתחיל דת מסיפור של יותר מאדם אחד. כי שאלנו לימים ראשונים, למן היום אשר ברא אלוקים אדם על הארץ, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, מקצה השמיים ועד קצה השמיים, השמעם או הראה עם, כל אלוקים מדבר אליו מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. עם זה קבוצה של אנשים. האם קרה אי פעם שקבוצה של אנשים שמעו שאני דיברתי איתם או שנתתי להם איזה ספר? לעולם. תמיד יבוא אדם אחד ויטען, ומזה אני לא דואג, כי חייבים מינימום שני עדים. הקדוש ברוך הוא כבר בתורה נתן לנו הגנה מאותם נוצרים, מכל הכתות השקריות. רק הבעיה של עם ישראל, שמחפשים חיים קלים. הנצרות זה דעת שהכל מותר שם. מנגנים קצת פסנתר, הללויה, קצת אשן, נותנים 50 שקלים לכומר, פאדר, מחול לך בני, אל תדאג, יש יושקה כבר לקח את כל האבונות שלך, אין לך מה לדאוג, אתה עושה מה שאתה רוצה. אז בשביל מה יש עזרות בתורה? אתה עושה מה שאתה רוצה. ביטלו ברגע אחד את כל התורה, הוא הכל, סובל את הכל, אין לך מה לדאוג. אבל כתוב התורה, איש בחטאו יומת. כל אדם אחראי למעשיו. לא יומתו אבות על בנים, לא יומתו בנים על אבות. אפילו אבא על בנו לא יכול להגיד, קחו אותי במקומו. אפילו יבוא לפי ההלכה אדם שעכשיו נגזר דינו למוות וצועק, אני חוזר בתשובה, אני מתחרט, יש לי 100 מיליארד דולר, אל תסכלו אותי. קחו את הכסף לישיבות, ליתומים, לאלמנות, תבנו ישיבות, תבנו בתי כנסת, מקוואות, תחזירו את כל עם ישראל בתשובה בכסף שלי, שימו אותי בבית סוהר בצינוק, אל תהרגו אותי, תסגרו אותי בתוך קופסה. אסור לשמוע לו. מה הדין? חייבים להוציא אותו להורג ואסור לקבל ממנו כופר נפש. פסוקים מפורשים בתורה. הם סילפו את הכל ומסתמכים על הבורות של רוב היהודים בעולם, שבחיים שלהם לא קראו את התורה פעם אחת. במיוחד שיש שני ליצנים שמתנסחים בצורה של מניפולציה ומוציאים דברים מהקשרם, וסילפו את דבריי מאלף עטף. כל דבריי הם סילפו מאלף עטף כמובן, כהרגלם, ודברי הגמרא ודברי הנביאים, ומסתמכים על הבורות של עם ישראל לצערי הרב. תשמעו טוב, כל מלחמה שחכמי ישראל נעלו נגדו ונגד עמי הארצות שהלכו אחריו, הכיר בעובדה שהמייצגים האמיתיים של היהודים הם המאמינים בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, כמו שכתוב במתיה חף ג'. הפרופסור הנוצרי ושני הליצנים האלו, הם טוענים שהתורה זה לא מה שהיה פעם. אבל הוא יושקה, על פי דברי מתיה, מתיה חף ג', הוא אמר להם, לכן כל אשר יאמרו לכם עשו ושמרו. ככה, הסופרים, אני קורא את כל הפסוק, הסופרים והפרושים יושבים על כיסא משה. זה דבריו של ישו.
אולי השניים האלה הגיע הזמן שיתחילו באמת לקרוא מה הוא טען. לכן כל אשר יאמרו לכם עשו ושמרו. למה הם לא שומעים בכל החכמים? על פי דברי ישו, אפילו בקולי הם חייבים לשמוע. כל אחד שמלמד תורה ולמד בישיבה שנים, כל אחד מהרבנים שיש כתוב יפתח בדורו כמשה בדורו, כשמואל בדורו, סליחה, יפתח בדורו כשמואל בדורו. שמואל היה הרבה יותר גדול מיפתח, אבל יפתח היה בדורו הגדול מכולם. ובדורנו יש את הרב חיים קניבסקי והרב שטיינמן וכל שאר גדולי ישראל. אמנם הם לא מתקרבים לשמואל הנביא או למשה רבנו או לרבי עקיבא, אבל בדורנו הם הרבי עקיבא של הדור. ממילא גם הם חייבים להקשיב לחכמי התורה. אמר לתלמידיו, על כיסא משה ישבו הסופרים והפרושים, כל אשר יאמרו לכם עשו. נמצא שמודה לא רק בתורה שבכתב אלא גם בתורה שבעל פה, כי הוא אמר שחייבים להקשיב לכל החכמים, מה שרוב החילונים בארץ לצערי לא עושים. באמת יוצא דבר מאוד מעניין, אם היה בימינו ישו, אם כל הרע שעשה לפחות שמר מצוות, הניח תפילין, שמר מצוות, אמר לשמוע בכל החכמים, היום יש לך בארץ שלנו ערב רב שמגדפים ועושים צחוק מהחכמים, מחזל. תראו כמה יש באינטרנט דברי כפירה נגד חזל. הוא אמנם סתר את דברי חזל במעשים שלו, אבל לפחות בנאומים שלו אמר לתלמידיו, כולם חייבים לשמוע בכל החכמים, מה שאלה כמובן לא קראו ולא שמעו מימיהם. מה עוד הוא כתב? שמעו טוב, אני לא באתי לשנות התורה, שמיים וארץ ימושו ודבר אחד מהתורה לא ימוש. שומעים? תראו כמה פסוקים אני מביא לכם, את זה הם לא הביאו. אני מציע להם לעשות סרטון חדש שיביאו את כל השקרים שבנצרות, אולי אולי ימחלו להם על האבון הנורא שהם מדיחים את עם ישראל לעבודה זרה. כתוב ככה, תשמעו טוב, כך נהג יושקה לפנות אל המוכסים והחוטאים. יושקה זה יוד שין וו, אני בכוונה לא רוצה להגיד את השם שלו, כי כל פעם שאומרים שם של אדם כזה נוחתת על האדם טומאה. לא כדאי בכלל להגיד על השפתיים שמות של רשעים. לכן שאני אומר יושקה זה לא בשביל לגדף או לבזות, אלא כדי שלא להוציא את השם שלו על שפתנו. כך ג'י-סי באנגלית, כן. כך נהג יושקה לפנות אל המוכסים והחוטאים ושאר טיפוסי הרובד הרדוד של העם, ביניהם שמעון הדייג מכינרת, מהכינרת, שמכונה על ידם כיפה או פטרוס. זוכרים את פטרוס שהזכרתי אותו קודם? כפי שהם עצמם כתבו בספר דתם מתיה 9. שמעו טוב. ולסוחפם אחריו, הוא סחף את כל העזובי רחוב אחריו. זה אחד הסיבות, רואים כאן את השטחיות בדת שלהם, שכל מה שהם כתבו נכתב על ידי אנשים שהם בורים ועמי ארצות, שלא היה להם אפילו ידע בסיסי בתורה. ביניהם המוכס מתיה, הוא עבד בשדה תעופה בן גוריון, בודק שם באור ירוק, אם הברחת איזה בקבוק וויסקי שם, כן? מתיה המוכס, שהוא בעצם היה שודד, היה מאלץ אנשים לתת לו שוחד, כדרך המוכסים באותה תקופה שהיו שודדי דרכים וגובי מס, ללא מינוי מטעם השלטונות, בכוח הזרוע. כפי שנכתב בפירוש באבנגליון, מתיה פרק ט', הוא ראה בהרחבה בפרק הבא על אודות השיבוש הרב עד כדי גיחוך, איך הם מסלפים את דברי התנ"ך. תשמעו טוב. ישו בעצמו לא אמר בשום מקום שלא היה לו אב גשמי. לא אמר כזה דבר, אף מקום אין מקור לזה, כי בכל מקום היה קורא את עצמו בן אדם, כמו יחזקאל ודניאל, אלא שמאמיניו שיבשו אותו בשם אלוקות, שהיה יושקה קורא עצמו בן אלוהר ורצו לסוקלו. אמר, גם ישראל נקראים בני האלוקים, בנים אתם לשם אלוקיכם, כל יהודי הוא בן אלוקים. ובזה גילה דעתו שאינו משהו מיוחד יותר משאר היהודים, ובאמת נקראים ישראל בנים למקום, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם. ומעולם לא עלה בדעתו שיהיה בלא אב גשמי. אף פעם הוא לא טען שאין לי אבא, לא באתי מזרע של אדם.
אף פעם הוא לא טען שהתעברתי, שההתעברות שלי הייתה מאלוקים. זה הכל המצאות שלהם. זה באף מקום הוא לא טען כזאת טענה. שומעים? דבר נוסף, כשראה שקלטה אליו הרעה, התפלל לאל שלא ימות בידם ולא נענה, וצעק בעת מיטתו, אוי לי, אוי לי, למה עזבתני? ויפה ענו לו העומדים שם, כל אלה שעמדו מסביב ענו לו, אם צדקו דבריך, אצל את עצמך. אם אתה כזה מיוחד, למה אתה לא מציל את עצמך? וכיוון שלא יכול היה להציל את נפשו, כולם הבינו שלא היה אלוקים ולא משיח ולא כלום. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, אחד שמסית לעבודה זרה, שומעים? הוא אחד מארבעה חייבי מיתות בדין. מסית, בן סורר ומורה, זקן ממרה ועדים זוממים. בערב פסח תלעו לישו הנוצרי, והכרוז יוצא לפניו מם יום. ישו הנוצרי יוצא להיסקל על שכישף והסית והדיח את ישראל. כל מי שיודע לו זכות יבוא וילמד עליו, ולא מצאו לו זכות. שומעים? הותלעו בערב פסח, אמרו לה, שומעים? ותסברה ישו הנוצרי בר הפוכי לזכות הווה, מסית הווה, איזה זכות יהיה לו, מסית. ורחמנה אמר לא תחמול ולא תחסה עליו, אלא שני ישו הנוצרי דקרוב למלכות הווה. פחדו להתעסק איתו, היה לו קשרים עם המלכות, אז גם כן הכריזו עליו. הנה אנחנו רואים לכם כמה מהדברים גם שאמרתי קודם. דבר נוסף, איך נהגו איתו? סקלו לפי כללי ההלכה. תליאתו שתופסת בדת הנוצרית מקום מרכזי, הייתה עלובה בהרבה מכפי שהם תיארו. הוא לא נתלה בחייו, אלא לאחר שהופל מבית הסקילה בדחיפה ומת. קודם כל סקלו אותו, אין ביהדות צליבה. רק אחרי שהאדם מוצא להורג, אז תולים אותו. ולא מת, ואם האדם שנסקל לא מת מחמת הנפילה, אזי נרגם למוות באבנים. בכל מקרה גביעתו היא שעולתה על קורה. סמוך לראש הקורה היה עץ כמין יתד, והקיפו את שתי ידיו זו על גבי זו, ותלעו בידיו. והתראו מיד שלא תלין נבלתו על העץ, סנדרין עמוד ממוו. מותו של יושקה הייתה מכה קשה לנוערים אחריו, כדי שלא יוחזקו כפתאים. יצאו, איך אומרים בארץ? יצאו פריירים גדולים. מה, נתנו את כל חיינו על הזה ובסוף הרגו אותו ככה כמו כלב בזוי? מה זה? כן, החלו תלמידיו להפריח עליו שמועות דמיוניות, כאילו נפתח קברו ביום השלישי והוא עלה עם גופו השמיימה, כמו שהמוסלמים אומרים שמוחמד יבוא עם חמור, או שבא עם חמור, או כל מיני סיפורים אחרים שלצערי גם יהודים ממציאים על הרבנים שלהם לפעמים. דבר נוסף, כיוון שסיפורי הנוצרים הראשונים אודות אופן מותו של משיחם הכוזב היה חסר בסיס עובדתי, אין שום מקור, נפוצו ביניהם סיפורים ותוארים שונים הסותרים זה את זה. מסתירות אלו התפתחו יותר מאוחר כנסיות נוצריות רבות בשיטות שונות, כשכל אחת מהם מקדשת גרסה אחרת על אותו האיש. כל אחד מספר צ'יזבט אחר עליו. הסתירות הן כה בוטות עד שהכנסיות נלחמו אחת נגד רעותה על כפירתה בעמדה המקובלת. הקתולים קוראים לפרוטסטנטים נוצרים, ואלה קוראים לאלה, וכו' וכו' וכו'. שומעים? התרחקותם של הנוצרים הראשונים מאחיהם היהודים, אשר דחו בהקשנות את כל מה שנגד התורה, יפנה את להט הפצת רעיונותיו של יושקה אל עבר העמים האלילים. העמים שהיו הולכים אחרי האלילים, בהדרגה הנוצרים נטשו את שמירת ההלכה, כיוון שהיהודים דחו אותם וזרקו אותם, הלכו לחפש אולי קהל במקום אחר, ואז התחברו עם אלה שהיו עושים פולחנים לפסלים, וראו בו באותו יושקה שהוא האליל שלהם וכו'.
איך אומרים, בא העורב אצל הזרזיר. מצאו זה את זה. לא פלא. עכשיו נגיד עוד דבר אחד, יש לי עוד אלף להגיד, לצערי הרב, אבל אין לנו זמן, הזמן קצר. אבל אם הם יעיזו עוד לצייץ אותם ליצנים, אז כבר אני אתן להם עוד מכה. שכולם יראו מי הם באמת, עד שיתביישו להוציא את הפרצוף התמה שלהם לרחובות העיר, שמתאמים את ארץ הקודש. במדינה מתוקנת, שניים כאלה לא יכולים ללכת דקה ברחוב. אבל מה נעשה שאנחנו רחוקים לצערנו הרב משלטון של תורה וסנהדרין וכל מה שצריך. אבל בעזרת השם בקרוב נחדש עטרה, נחזיר עטרה ליושנה. דבר נוסף, אחרי שיושקה מת, הם ניסו להוכיח שהוא מזרע דוד המלך. למה? כי כתוב ביהדות משיח בן דוד. ואז זה דרך אגב סותר את הטענה של השניים האלה, שהם מנסים להגיד שהמילה זרע זה לא בהכרח זרע. אם זה היה ככה, אז הייתם כותבים שיושקה זה באמת לא בן של... זה לא... לא צריך את כל הסיפור של יוסף ומרים. תגידו מלכתחילה שיוסף הוא מהקדוש ברוך הוא, ונגמר הסיפור. עצם זה שהם הכשילו את עצמם בזה שהם ניסו להוכיח שהוא מזרע דוד המלך דווקא על ידי זרע, והביאו את כל ההשתלשלות מדוד המלך עד אותו יושקה, מדוד המלך עד לאותו דור, דווקא כדי להוכיח את השושלת. נכון, אם עכשיו כתוב על אדם שאימץ ילד, בשביל מה צריך להוכיח שאבא חורג שלו את כל ההשתלשלות שלו? הרי במילא אין לו שום קשר לזרע. אז בשביל מה צריך? תכתוב שהוא מאומץ או שהוא בן האלוקים ונגמר. אבל זה לא מה שכתוב שם, שמעו טוב. לאחר מותו של יושקה, כולם התעסקו איך לייחס אותו לדוד המלך כדי להצדיק את טענת משיחיותו. אולם כנראה שלא דובר ביניהם, הם לא סיכמו ביניהם, למזלנו, ככה גלגלו משמיים כדי שנחשוף את הבלוף שלהם, מה היו השמות של שושלת היוחסין אשר תוצג על ידם. הם לא סיכמו ביניהם את השקר, ששניים באים להמציא שקר, צריכים לשבת על הפרטים. אם על פרט אחד לא דיברו, מיד חושפים את השקר, שימו לב מה קרה פה. כבר בפתיחה לברית החדשה, הם מספרים את הסיפור של יוסף ומרים, איך הוא הלך, יוסף, הנגר, וחזר, ורואה שהיא בהיריון, וכו'. טוב, אז תראו דבר מעניין. בספר מתיו, מתיה, פרק א', כתוב, יוסף, בעל מרים, היה, שימו לב, בן יעקב, תספרו יחד איתי, בן יעקב, כן? בן מתן, בן אליעזר, בן אליהוד, בן יכין, בן צדוק, בן עזור, בן אליקים, בן אביהוד, בן זרובבל, בן שלטיאל, בן יחוניהו, בן ישעיהו, בן עמון, בן מנשה, בן חזקיהו, בן אחז. כמה יש לנו? 17. והרשימה ממשיכה שם. ובספר לוקס, לוק, פרק 3, שזה גם כן חלק מהברית החדשה, ולכאורה לשיטתם זה גם ניתן על ידי בורא עולם, כן? אומר כי יושקה היה... לא בן יעקב, בן יוסף. תראו איזה טעות. פה כתוב שהוא היה בן יעקב, פה כתוב בן יוסף. בן אלי. מאיפה בא אלי? השני שם היה מתן. בן מתת. השלישי היה אליעזר, לא מתת. בן לוי. מה היה שם הרביעי שם? אליהוד, לא לוי. בן מלכי, בכלל שמות אחרים לגמרי. תארו לכם שבתורה היה כתוב בספר בראשית, יוסף בן יעקב, יוסף בן יעקב בן בן יוסף בן יעקב בן יצחק בן אברהם, במקום אחר כתוב יוסף בן מנשה בן זרובבל בן אליעזר בן יצחק, כלל שמות אחרים לגמרי. איזה תורה הייתה לנו? כל העולם היה צוחק עלינו. מה זה, במקום אחר כתוב כך וכך, במקום אחר כתוב כך וכך? יש מישהו אחד בעולם שהיה מתייחס בכלל לתורה שלנו? אם היה כזאת טעות גסה? איך בכלל מבזבזים 2 מיליארד איש דקה על הספר המטופש הזה? תסבירו לי. תסבירו לי, אני רוצה להבין אחת לתמיד מאיפה בא הטמטום הזה. אחת לתמיד. מישהו פה שיפתור את התעלומה המטופשת הזאת. פשוט לא נתפס.
תשמעו עוד פעם, אני אסיים לכם את שני הרשימות. הרשימה השנייה היה בן יוסף, בן אלי, בן מתת, בן לוי, בן מלכי, בן ינאי, בן יוסף, בן מתתיה, בן אמוץ, בן נחום, בן חסלי, בן נגי או נג'י, בן מחת, בן מתתיהו, בן שמעי, בן יוסף, בן יהודה, בלי היי, יהודה, בן יוחנן, בן רשע. כמה הבדלים יש בין הרשימה האחת לרשימה השנייה? 25 שמות שונים לגמרי. ככה מייחסים ספר, בספר תנכי, מייחסים שושלת של אדם מסוים עם 25 טעויות. אני שואל אתכם, מה אתם אומרים? סב סבו מצד אביו, מי היה? לפי שיטתם, דוד. אבל מצד שני הם אומרים שהוא לא נולד מאב, אלא מאלוקים. מקום אחד אומרים שהוא משיח בן דוד. בשביל מה בזבזתם כל כך הרבה דורות כדי להוכיח שהוא מזרע דוד המלך? אם אחרי דקה סיפרתם שדוד בכלל לא שייך אליו, הוא בא בכלל מאלוקים. אתם ראיתם פעם שטות יותר גדולה מזאת? עמוד שלם מתארים את כל השושלת שלו עד ישי, עד דוד בן ישי, ומיד אחרי זה כותבים שבכלל יוסף אבא שלו, בכלל לא אבא שלו. אז בשביל מה בזבזתם? בשביל מה בזבזתם כל כך הרבה? אם בכלל הנשמות האלה לא מוכיחים שום דבר, כי יוסף הנגר הוא בכלל לא אבא שלו לפי שיטתכם. אלוקים הוא אבא שלו, לא? אז תוכיחו שאלוקים הוא נכד של דוד המלך. כי כתוב משיח בן דוד. ואם לא תצליחו להוכיח שאלוקים הוא נכד של דוד המלך, אז אל תתחילו עם השטויות שלכם. זה לא מסתדר. נכון שאתם חייכים וזה מגוחך, אבל עובדה שיש לנו מספיק טיפשים בעולם שהולכים אחרי האבל הזה. ועוד דבר נוסף, תראו איזה דבר מעניין. כתוב כאן ככה. כתוב ככה. בספר מרק, פרק י' א', למחרת כניסתו לירושלים אחרי צאתו מבית עניה היה ישו רעב. הוא ראה מרחוק עץ תאנים שיש בו עלים והתקרב אליו, אולי ימצא בו משהו. הוא ניגש אל העץ ולא מצא בו מאומה מלבד עלים, כי עדיין לא הגיע עונת צמיחת התאנים. הוא קילל את העץ, מעתה איש לא יאכל ממך פרי לעולם. האבסורד המעורר גיחוך, האם אחד שהוא אלוקים צריך ללכת עד ההר ולחפש אם יש תאנים על העץ? אוי לבושה ואוי לחלימה. מצד אחד אתה בא ואומר שיש בו אלוקים, מתעבר בו שהוא בין האלוקים והוא יש לו כוחות של אלוקים, אחר כך אתה אומר שהוא רעב. אלוקים רעב? אלוקים צריך ללכת קילומטר לטפס עלה לראות אולי ימצא איזה תאנה לפני שימות מרעב? אוי לנו מכאלה אלוהים, צריכים להכניס אותם בפח השפה, אם זה הרמה שלהם. שמעתם מה אני אומר או לא? וזה מאמינים לשטויות האלה. לשטויות האלה קל להאמין, למה? הנצרות לא מחייבת כלום, הכל מותר. הכל מותר. שומעים? אז תשמעו טוב. קודם כל, אפילו דבר שאפילו אנשים פשוטים היום בארץ יודעים מתי עונת התאנים, מתי לא, גם זה הוא לא ידע. שזה כבר ידע בסיסי של ילדים קטנים. עזוב עכשיו שהוא לא רואה שאין תאנים וכו'. מה, אתה לא יודע שזה לא העונה? וחוץ לזה, מה אתה מקלל את העץ? אם אלוקים גזר שיש עונה שהתאנים מצמיחים, הארצי תאנה מצמיחים תאנים, ויש עונה שהם לא מצמיחים, מה שייך לקלל את העץ? אם אדם בא עכשיו בקור שאין אף פירות על העץ ויקלל את העץ, מה יגידו? צריכים להשפז אותו באברבנל. ודאי שלא יקראו לו אלוהים, לא? לאחד כזה. שומעים? מצד אחד הוא אומר, אני ענב, אני ענב, אבל מצד שני כל הזמן, אני חשוב, ואני, ואני, ואני. בספר מתיה י' א', הוא אומר, ענב אני. קודם כל, כל אדם שאומר על עצמו שהוא ענב, הוא בטוח לא ענב. זה כלל. זה יהודים כל אחד, זה כל ספרי המוסר יגידו לך את זה. היינו מצפים ממנו להתנהג בענבה. כאשר לא שומעים לדבריו בברית החדשה, הוא זועק ומכריז ביהירות על עצמו, אני גדול משלמה המלך. בלוק י' א', לוקס,
אני אור העולם, ביוחנן ת', אני ואני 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 ואני, כדרכם של כל הרברבנים. מצד אחד, כמו שאמרתי לכם בספר מתיו, פרק 5, פסוקים 17-19, הוא אומר שאסור לשנות דבר אחד מתורת משה. אסור לשנות. האומנם? בואו נראה. כתוב ככה, אני לא באתי לשנות התורה. שמיים וארץ ימושו, ודבר אחד מהתורה לא ימוש. הסופרים והפרושים יושבים על כיסא משה, לכן כל אשר יאמרו לכם, עשו ושמרו. מתיה 23. אך כאשר חשש אם לא יצדיק את התנהגות תלמידיו החוטאים, הם יפנו אליו עורב ויעזבו בודד, התיר להם אכילת דברים אסורים. מתיה ט"ו, מתיה 15. מתיה 15. שומעים? והתיר להם לקטוף שיבולים בשבת כדי לאוכלם. והפרושים העירו לו, באו הרבנים, אמרו לו, איך אתה מתיר לתלמידים שלך לחלל שבת? אמר להם, אני אדון השבת. מתיו י"ב, מרק ב'. כשהיה הוא בעצמו רעב, אכל בלי נטילת ידיים. זה היום תלמיד הכי רשע עושה נטילת ידיים היום. שומעים? כאשר העירו לו על כך בסעודה, החל מחרף ומגדף את חכמי התורה. לוקס י"א, מקום אחד אומר חייבים לשמוע להם אסור לזוז, מקום אחר שאמרו לו איך אתה אוכל לחם בלי נטילת ידיים, אז התחיל לחרף ולגדף, ולזה הם קוראים סן אוף גד. מצד אחד אמר אותות ומופתים אינם ראייה, מצד שני אמר האמינו לי משום אותותיי ומופתיי. אתה אומר ככה, אם יבוא מישהו וייתן אותות גדולים ומופתים ויאמר שהוא המשיח, אל תאמינו לו, כי משיחי שקר ונביאי שקר יכולים לתת אותות ומופתים כדי להטעות. איפה זה כתוב? מתיה 24, דבריו של יושקה. ואילו במקום אחר הוא עצמו מבקש, תאמינו בי, כיוון שאני עושה מופתים. לוקס 7, יוחנן 4. תראו איזה סתירות. זועק לשמיים. עכשיו בואו תראו איך הם מסלפים את התנ"ך. כתוב ככה, הציבור שלו, כמו שאמרתי לכם, היה בורים ועמי ארצות, אנשים שלא למדו והיו ברחובות, מהשוליים הקיצונים של החברה, כמו שמופיע באבנגליון במתיה ט'. במתיה ט', כתוב מפורש, שהוא אסף את כל ההומלסים, ומוחסים וחוטאים נאספו אליו. וחכמי ישראל התיחו עובדה זו בפניו ואמר, שומעים? תשובתו המתחמקת כאילו ביקש לתקנם אינה משנה את העובדה שזו הייתה רמת תלמידיו. הוא הודע שהתלמידים שלו הם אפסים גמורים, בעוד שהרוב השפוי והמכריע של העם היהודי, כמעט כל העם היהודי, לא רק שלא האמין בו אלא התרחק ממנו כמו מאש. לא פלא מעטה שכותבי דבריו כשאר תלמידיו הם כולם בורים ועמי ארצות, כולל השני ליצנים האלה שעשו את הסרט, שהם הבורים הכי גדולים שיש, שאינם בקיאים אפילו בפסוקים המפורשים בתנ"ך, וציטטו אותם בשיבוש גמור מעורר גיחוך. בואו נשמע ונצחק כולנו ביחד. בתורה כתוב ואהבת לרעך כמוך, בויקרא י"ט, פסוק י"ח. הם כתבו במתיה 5, כי נאמר אהוב את רעך ושנא את אויביך. אבל בתורה כתוב ואהבת לרעך כמוך, הם ציטטו את הפסוק, תראו, שוני לגמרי, אהוב את רעך ושנא את אויביך. בתורה כתוב ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, זה בדברים ו' פסוק ה'. באבנגליון מרקוס י"ב כתוב ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, עד כאן הם צדקו, מעניין, ובכל נפשך, הפתיעו, ובכל מחשבתך ובכל מאודיך. סילפו את הפסוק. מה כתוב בתורה? הכניסו מחשבתך פתאום. בתנ"ך כתוב ואתה בית לחם אפרת הצעיר להיות באלפי יהודה, זה במיכה פסוק א',
באבנגליון המשובש מתיה 2 כתוב על ידי הנביא, ככה הם אומרים, שנאמר על ידי הנביא, ואתה בית לחם ארץ יהודה, אינך צעיר באלופי יהודה. בפסוק כתוב, ואתה בית לחם אפרתה, הם כתבו, ואתה בית לחם ארץ יהודה. אפרתה, ארץ יהודה. צעיר להיות באלפי יהודה, פה כתוב אצלם, אינך צעיר באלופי יהודה. הפוך. שומעים? דבר נוסף, הם כותבים שיעקב נקבר במערת המכפלה בעיר שכם. כל מפגר עם IQ 0 יודע שמערת המכפלה היא בחברון. אבל הם לא ידעו שהיא בחברון וכתבו שהיא בעיר שכם. מעניין מה יש לשני הליצנים להגיד על זה. תארו לכם שעכשיו יבוא מישהו ויגיד אלוקים נתן ספר חדש וכתוב שם שמגדלי התאומים הופלו בעיר חולון. זה בערך אותה בדיחה. זו הברית החדשה של הליצנים האלה שמשקיעים אלפי דולרים כדי לנצר את עם ישראל לדת האכזרית הזאת שרצחה ואנסה את אבותינו במשך 2000 שנה. אוי להם יום הדין לשתי רשעים האלה, אוי להם יום התוכחה. גיהנום יכלה ועונשם עוד לא התחיל אפילו. שומעים? כתוב שיעקב ירד למצרים עם 75 איש. בתורה כתוב 70. ומה כתוב? כתוב שאברהם קנה מבני האמורי את אחוזת הקבר. אבל בתורה כתוב שאברהם קנה את הקבר של מערת המכפלה מבני חת. תראו איזה טעויות, איזה טעויות מדהימות. דבר נוסף, שומעים? כתוב ככה. שלושת המלכים, אחז, פקח ורצין, וכן הנביא ישעיה, חיו בזמן בית ראשון, 600 שנה לפני לידת ישו. ובוודאי שאין בלידה עתידית, בטווח של מאות שנים, שום אות לאחז, על הצהרת המצור מאירו. פה מדובר על מה שהם מנסים לסלף את המילה על מה ולהגיד שהיא בתולה. כתוב בתנך שאשר רצין מלך הרם ופקח מלך ישראל עלו למלחמה על אחז מלך יהודה, נפל פחד גדול על המלך אחז, וינה לבבו ולבב עמו כנוע עצי יער מפני רוח. זה מופיע בישעיה זין פסוק ב'. אולם ישעיה הנביא בא בשליחות השם והוא מבשר לאחז, אל תירא ולבבך אל ירח. שומעים? משני זנבות אהודים השנים האלה. כדי להוכיח כי הניצחון מובטח, מודיע הנביא למלך כי כל אות שיבקש על כך יתגשם. המלך מסרב לבקש אות והנביא משיב בהכרזה, לכן ייתן השם אות לכם. הוא לכם אות. הנה העלמה הרע ויולדת בן וקרא את שמו עמנואל, כוונה והיא תקרא את שמו עמנואל, חמאה ודבש יאכל לדעתו, מאוס ברע ובחור בטוב, בטרם ידע הנער מאוס ברע ובחור בטוב, תעזב האדמה וכו'. שומעים? זה הנבואה. כלומר, הנביא נותן למלך אחז אות מתי האויב ייסוג, ומבשר לו כי רעייתו, יש אומרים ביתו, מחלוקת אם מדובר על רעייתו או ביתו, הצעירה, הכוונה על מה זה נעבחורה צעירה, הרע, היא תהיה בהיריון, אשר עדיין לא נולד לאיש על ההיריון הזה, אף אחד לא יודע על זה, עקב היותה בתחילת ההיריון, היא תלד בן, מבלי שהיא תדע מאומה על נבואה זו, היא תקרא לו לילד עמנואל. למה לא כתוב ישו? למה לא כתוב ישוע? אם אתם כל כך גיבורים, אז היה צריך להיות כאן ישוע. למה כתוב עמנואל? זה שם אחר לגמרי. והסימן הרביעי, הילד הזה יאכל מעדנים כגון חמאה ודבש, ואף על פי שכרגע יש מצור על הארץ, אין אפילו לחם לאכול. משום שעוד בהיותו יונק, בזמן ההנקה, במילים אחרות, עוד כמה חודשים, בטרם ידע להבחין בין מאכל טוב לרע ולבחור בטוב, תעזב הארץ מהאויב והמצור יוסר.
זאת אומרת, הנביא ישעיה נותן לו לאחיו נבואה על מה שיהיה עוד כמה חודשים, לפני 2600 שנה, בלי שום קשר לנצרות ולישו, שהיא רק תתחיל עוד 600 שנה אחר כך. והנבואה אכן התרחשה כאשר האויב נסוג בעקבות התנקשות בחיי פיקח מלך ישראל, והמצור אשר מלך אשור שם על הרם, דבר אשר גרם לרצין מלך הרם לשוב לארצו במהירות כדי להגן עליה, כפי שזה מופיע בספר מלכים א' פרחים ת' עד ת' ז'. שומעים? זאת אומרת, מה רואים מכאן? לא רק שאין שום קשר לישו וזה, זה כבר קרה תוך כמה חודשים אחרי שהנביא אמר לו, זה כבר קרה. רק מה? הם תפסו את המילה הזאת על מה? כדי לה, הנה אתה רואה, על מה? התלד בן, משמע הם מצלפים את זה לבטולה, ואוחזים את עיניהם. לאמיתותו של דבר, בעניין זה הנוצרים הוסיפו חטא על פשע. אני מתקן את זה לפשעים רבים, לא רק פשע. כאשר בתרגום הנוצרי של התנך, הם תרגמו את המילה על מה וירג'ן. בתרגום הנוצרי. בעוד שהמילה על מה משמעותה אישה צעירה. ולא רק זה, בתרגום הנוצרי של התנך מעברית ללועזית, הם תרגמו את המילה על מה, שומעים, וירג'ן, ושימו לב, אומר ככה, והיא נקראת על מה, גם אם היא בעולה. למשל, כאשר בספר משלי מביאים דוגמאות לפעולות שמתבצעות מבלי שישאירו אחריהם שום סימן, בספר משלי מביאים פעולות שאחרי זה אין סימנים, אין הוכחות שזה קרה, לך תוכיח שזה היה, כן? כתוב, דרך נשר בשמיים, דרך נשר בשמיים, נשר שאף בשמיים, רואים עקבות? אין עקבות, נכון? דקה אחרי זה לא יודעים כלום, אף מבלי שישאיר סימן במסלולו, דרך אונייה בלב ים, שנייה אחרי שהאונייה עברה, מישהו יודע שהייתה שם אונייה? אין שום דבר, המים חוזרים למסלולם, כן? דרך גבר באלמה, גבר משאיר סימן באלמה או לא? אם אלמה היא בתולה, תראו מה כתוב כאן, דרך גבר באלמה אינו מתיר סימן, אבל אם היא הייתה בתולה, יש סימן יותר גדול מזה מלגרום לבתולה שעכשיו היא כבר לא בתולה. פה כתוב מפורש בספר משלי שעד רבה אלמה אחת שהיא לא בתולה, בגלל זה לא יודעים שהיא נבעלה למישהו, כי אם היא הייתה בתולה אי אפשר יהיה לעולם להחביא כזה דבר. שומעים? הנה לך ראיה מפורשת לשקרנים העלובים האלו. אגב, רק לאחר שחכמי ישראל הטיחו עובדה זו בפני אפיפיורים ומלכים נוצריים בעת ויכוחים שנקפו עליהם, הרי היו הרבה עימותים, שומעים? יש על זה ספר שלם, ילקוט ויכוחים למי שמעוניין, רק בתרגום האנגלי המתוקן הם שינו את זה, upon the young woman, הורידו את המילה virgin ותקנו את זה ל-young woman. אבל שני הליצנים האלה אחרי 2000 שנה ממשיכים לטעון virgin, בתולה. למה הם לא שומעים בכל האפיפיורים שלהם? האפיפיורים נכנעו, הודו שזה שקר. למה אתם, על ידי לשלם לפרסומות ביוטיוב, ממשיכים לדחוף את השקר שלכם ולהפיל עליי כאילו אני השקרן? הבנתם את השקר העלוב? הם כנראה לא ידעו שהאפיפיורים כבר הודו בשקר ובטעות ותקנו בגרסה החדשה. הם תקנו בספרים שלהם. אבל לא רק זה הם לא ידעו, הם גם לא ידעו שהאפיפיור אמר שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש. והם גם לא ידעו שבתורה כתוב כל מיני דברים שאמרתי היום, והם גם לא ידעו שיושקה אמר שמי שיסלף מילה אחת מהתורה יהיה מקולל במלכות השמיים. לכן הם מופיעים לעשות עליי סרט בלי כיפה, בלי ציצית, בלי עירת שמיים, בלי שמירת שבת, בלי אכילת כשר, עם כל העבירות הכי מתואבות שמי יודע מה הם עושים השניים האלה. יש להם עוד את העזות פנים להופיע ככה גלויי ראש לאימות ולדבר דברי תורה בלי לשים כיפה על הראש, דבר שהכופרים הכי גדולים לא מעזים לעשות. היה לי לא מזמן אימות עם הכופר מעצב האופנה ברמי המפורסם, שהוא כופר גדול בתורה, הוא הופיע לאימות עם כיפה על ראשו. למה?
אפילו הוא ידע שבאים לדבר בדברי דת, שמים כיפה. זה גם האפיפיור שם כיפה אדומה עם צ'ופצ'יק. שומעים? אבל השניים הליצנים האלה כנראה לא שמעו שיש כמה הלכות נימוסים. כמובן שאם היו נכנסים למסגד, הם היו מורידים את הנעליים, זה ברור, כן? כי אם הם לא היו מורידים את הנעליים, לא הייתי צריך לבזבז עכשיו עליהם שעתיים, כן? בכל אופן, יש לי כאן עוד ספר שלם, מלא באין סוף טעויות ושקרים שיש בברית החדשה. שומעים? וכמובן שהזמן הסתיים, אבל אני אומר לכם, ממש ללא שום הגזמה, תראו, אני אראה לכם לעיני המצלמה, רק שתראו כמה מסומן אצלי, ואני אפילו לא אמרתי אחוז ממה שיש לי. תסתכלו כאן, כמה מסומן לי בצהוב. יש כאן בלי סוף, כל דף יש לי פה לפחות 4-5, ויש כאן מאות עמודים פה. שומעים? זאת אומרת, אני יכולתי עכשיו לדבר עד מחר בבוקר, עוד 20 שעות רצוף, טעות אחרי טעות בשקרים של הנוצרים. ואלה אמורים להיות יהודים, כמובן שהם ערב רב, אבל אמורים להיות יהודים. אבל הם נחושים בדעתם לבזבז אלפי דולרים כדי להוכיח את השקר המתועב של הנצרות ואת יושקה הגיבור שלהם, שהרגו אותו כמו כלב בזוי ואפילו על עצמו הוא לא יכל להגן, ולסלף לעם שמי שלא יאמין בו ילך לגיהנום. שומעים? הנאצים שהאמינו לו לשיטתם הם בגן עדן, והרמב״ם ורבי שמעון בר יוחאי ומשה רבנו ורבי עקיבא וכל גדולי ישראל וכל הדורות שלא האמינו בו, כולם בגיהנום. זה העיוות של הדת המטופשת הזאת שנקראת נצרות. כולי תקווה שכל ישראלי או כל יהודי שיראה את דבריי עכשיו שאמרתי, סוף סוף יבין לא לבזבז דקה אחת על הליצנים המטופשים האלה. אני מתחנן בפניכם, אחיי ואחיותיי, חבל לבזבז עליהם דקה. כל גדולי ישראל שידעו את כל התורה בעל פה ואת כל התנך ואת כל התלמוד ואת כל השולחן ערוך, גאוני עולם הכי גדולים שלא היו כדוגמתם, לגלגו וביזו אותם בלי סוף. למה שאנחנו נבזבז עליהם דקה זמן? מספיק כבר לבזבז על הליצנים האלה זמן. יש איסור מהתורה להקשיב להם. זה דברי אפיקורסיות, זה דברי סילוף, מסלפים את התורה, פוגעים בשמו הטוב של הקדוש ברוך הוא ובדת היחידה שהוא נתן לעיני מיליוני עדים, שזה התורה שלנו בהר סיני. תודה רבה לכם על ההקשבה. לילה טוב וכל טוב.